לא, אחי, אתה יכול לחזור על זה שאתה מאשר להשתמש בלייבים שלך ובתכנים שלך ועליך באינטרנט כדי ליצור סרטוני היילייט וגיימפליי? בטח, אחי. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה עם התוכן שלי מהסטרימים, אתה מבין? אני פשוט עכשיו, אל תהיה מופתע אם אני בטעות אגנוב לך את הקליפ, אתה מבין? אני עכשיו בעצמי עושה סרטונים, אז באמת, גם אני רוצה לומר תודה ל-PVSIL וכל מי שעושה קליפים בכללי בערוץ, ואוריזו וכל האנשים שעושים אצלי קליפים, באמת, אתם לא מבינים כמה אתם עוזרים לי בקטע הזה, באמת. אז שוב, אני אשמח אם אתם יותר תעזרו לי בקליפים ותשלחו לי, כי ככל שאנשים יותר יעזרו לי וככל שאני אמצא קליפים יותר נורמליים ומצחיקים, ככה אני אצליח להוציא יותר סרטונים ליוטיוב. אני רוצה בתכלס להוציא לפחות סרטון 1-2 בשבוע, 2 נראה לי מינימום, משהו כזה.